שלום, סרטון הבא על פונקציות, הוא יעסוק ברציפות, בוא נראה את התרגיל. האם קיימת פונקציה f שהיא רציפה לכל x, כך שהגבול שx שואף ל-0 של x כפול fx שווה ל-4? טוב, אני אומר שלא, ואני אסביר גם למה. אם f רציפה לכל x, אז היא גם רציפה ב-x שווה 0, כן? אם היא רציפה ב-x שווה 0, מה זה אומר בכלל רציפות? זה אומר שהגבול קיים ושווה ל-4 נקודה. זה אומר שהגבול שx שואף ל-0 של fx קיים, הוא ערך סופי, הוא שווה לערך בנקודה, הוא שווה ל-F0. זה איזשהו ערך סופי. כן, נכתוב לעצמנו פה, ערך סופי. עכשיו, למה זה עוזר לי? כי בוא נראה מה זה הגבול של X כפול FX כאשר X שואף ל-0. זה החלק הראשון של X, שX שואף ל-0, שואף ל-0, וזה אמרנו שואף ל-F0. כן? אז לפי כללי הרמטמטיקה של גבולות עם... יש לי שתי גבולות, כל אחד מהם שואף, אחד שואף למשהו אחד סופי, והשני שואף למשהו שני סופי, אז המכפלה שלהם זה מכפלת הגבולות, כן? הגבול של המכפלה זה מכפלת הגבולות, אז הוא אומר לי שהגבול של הדבר הזה יהיה 0 כפול f של 0. אם כל אחד מהם הוא גבול סופי, אז פי הרמטיקה של גבולות, הגבול של המכפלה זה המכפלה של הגבולות, המכפלה של הגבול של x שואף ל-0, שזה 0, כפול למכפלה ש-x שואף ל-0 של fx, שאמרנו שזה f של 0, זה איזשהו ערך סופי. 0 כפול איזשהו ערך סופי זה 0, מה שאומר שזה שונה מ-4, ולכן התשובה היא שאין f רציפה כזאת. אוקיי, שיהיה הרבה בהצלחה.